מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי קדימה, ממשיכים רובוקופ, רוב הסיכויים שזה עוד שתי פרקים, עוד שני פרקים וזהו. שתי פרקים וזהו עם רובוקופ, אם אני לא טועה. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, איפה אני? אוקיי, מפה, לאן צריך ללכת עכשיו? זאת השאלה. עכשיו אמר ללכת לתפוס את הבחור הזה שזה זה, אם אני לא טועה. כל הזה, סימני קריאה זה אנשים שצריכים עזרה, אבל עוד פעם הולכת להתחיל לעזור לכולם עכשיו, זה נראה לי קצת לא הגיוני, כי יש בלגן. כל אחד עכשיו זהו, מתמודד עם עצמו, מה לעשות? זה החיים. עכשיו צריך לחפש אותו. מה קרה? איפה אני הולך בכלל? לא הבנתי לאן ללכת. יש לי שתי שיורגים גם. מה יש לו? לכאן ללכת? אתה מסתלבט או מה? לא הבנתי כלום. אובג'קט, נו. זה להציל את החבר'ה האלה, זה. זה להציל את החבר'ה, נו. לרד לביוב או מה? לא הבנתי כלום. הנה עכשיו, יופי, הנה עכשיו. וחשבתי עוד פעם באגים, חשבתי עוד פעם באגים במשחק. עוד פעם במקום הזה, אבל הייתי כבר פה מיליון פעם. הנה, פה הצלתי מישהו. למה חושך כזה, אימים לא רואים כלום? אז זה קודם כל תשים ככה. עוד פעם בית הזה, הנה, לפה לא הכניסתי, אני פעם שעברה הייתי לכאן, ופה פגשתי איפשהו את ראש העיר. לפה לא נכנסתי. אולי ראש העיר משתף פעולה? כן. יש לי שתי אופציות עכשיו לשדרג. אני ארים אותם עכשיו. I am underground. Did you find something? The lab. It appears it was set up for the afterlife project. סקילים. סקילים זה יש לי שתיים. אולי גם פה אני אשים שתיים שיהיה. זהו, יש לי כמעט הכל 2-2-2. But what about Wendell? The place looks abandoned. Be careful. Could be a trap. בטח מלכודת. הנה, תראה, הוא כבר כל מיני עושה שטויות. הנה, הוא כבר עושה כל מיני שטויות. מזריקים כל מיני שטויות. בטח זה. מעבדות, זה כבר אני מתחיל מזכיר את איך קום לו. זה כבר מזכיר את רזידנט. עם משהו. גופות של אנשים. הנה דלת נשברה שם, מישהו שבר שם, מישהו זה, עשה בלגן. זה מזכיר את רזידנט, אני אומר לך, יהיה פה איזה בוס כבד. יכול להיות שהוא הזריק לעצמו איזה משהו ונדפק. הנה ריאות. כן, 100% הוא עשה לעצמו משהו. החמור הזה עשה לעצור משהו בטוח. תראה כל מיני קופסאות של כימיה. Any news? Wendell is not here. I am looking for anything that could help us find him. I think I know where Wendell went. But there is a catch. הנה, הנה, הוא ברח מפה. מה הבעיה? מה אתה לא רואה? הוא ברח מפה. That is police work at its most basic. Your favorite. שלחי לפה קבוצה של אנשים. שלחו לפה אנשים. מה אתה מציע לי לעשות? מה בא לשבור את הסוכית? אני מחפש איזה מחשב שעובד או מה?
אני לא מבין למה לא שובר את הזכוכית. באמת, זה הכי פשוט. לא מאמין שזה זכוכית מי לא יודע מה, מאיזשהו חומר שאי אפשר לשבור אותה, זה נראה לי קצת לא הגיוני, אבל בסדר, נגיד. עדיין זכוכית יש לו נשק, הוא יכול להתחיל להתחריע באותה נקודה, אתה מתחיל... מה קרה? באותה נקודה אתה מתחיל לראות, ובסופו של דבר אתה עושה חור או שובר, ומתחיל לאט לאט לקרסים את הזכוכית. נו, פתחתי עולם, מה נסגר? מה רוצה? הלכתי לכל המחשבים. The scientists did not like working with Wendell. What was Wendell's role in the project anyway? He was coordinator. He hired scumbags and then overworked the team. In OCP, that position is called executive. נו, ואיפה הקוד בדיוק? איפה הקוד בדיוק? מה הוא רוצה? הוא אומר, תמצא את הקוד של הסיסמה של הדלת. מאיפה, איפה הסיסמה, איפה איזה דלת, על מה הוא מדבר? דלת זאת, היא בסדר, אבל איך אני מוצאת את הקוד? זאת השאלה, איך אני מוצאת את הקוד? הרשתי פה כבר לכל המעבדה. הוא עושה צחוק. או, סוף סוף נכנס. בדקתי את כל המחשבים. את זה אחד באחד המחשבים, בקיצור, יאללה. תראה מה זה. I found the door code. I am continuing pursuit. We've escorted the mayor to safety, and now we're going to join Reed and the rest. There won't be time for chit-chat after that. RoboCop, I just connected you to the mercenary's frequency. You'll be able to hear their messages from now on. That is, if you're close enough. So Murphy, this day ain't over yet. אולי תשלחי לפה קבוצה של סוואט או מישהו כזה שיעזור לי? לא, לא חשבתם על זה, אה? לא חשבתם לשלוח לפה עוד קבוצה של אנשים שיבואו, יעזרו לרובוקופ? לא חשבתם על זה? למה רובוקופ צריך לעשות את הכל לבד בכוחות עצמו? תסתכל איזה בלגן קורה פה. תראה, הוא השתיל לעצמו איזה משהו. החמור הזה השתיל לעצמו משהו, אני אומר לך 100%. הוא עשה לעצמו איזה ניתוח, סתכל, והוא השתיל לעצמו משהו שהוא ברח. הנה, הוא מפלצת אחוז שילינג גדולה. סתכל, שבר את הקיר. אני כבר במקום רובוקופ הייתי קורא למישהו. הייתי אומר להם, חבר'ה, בואו. בואו לפה, יש פה בלגן. בואו לפה, יש פה בלגן רציני. מה זה? הכל נשיקות? הכל זה? מה זה הדבר הזה? איך הגעתי לכאן? אתר בנייה, אבל תסתכל, כל אתר בנייה עם כל מיני נשיקות בתוך הקונטיינרים, כל הדברים, מה זה? This place has everything. Money, buzz, drugs, and women. All at our fingertips. While Detroit is burning thanks to the gang wars. How do you know the riots will spread here? הם גרים פה בסבבה, תראה מה זה. מה את שמה את הקסדה? מה את שמה קסדה? אני לא מבין. An idiot if I keep listening to your nonsense. בדיוק, את אידיוט, נכון? אם את תשמעי לשטויות שהוא מדבר, בדיוק. עדיף אל תשמעי. זה מה זה? אני רובוט? ואני רובוט את הדבר הזה. עם המכולות. This is not a place for you. There is no order here. Whenever someone shows up and tries to tell us otherwise, we get rid of it like unwanted trash. אחי, אתה גר בתוך זבל. איזה, על מה זבל אתה מדבר? תגיד לי, תעזוב אותי בשקט. תן לי לעשות את העבודה שלי. מה אתה רוצה ממני? Sorry, honey, but I don't do role play. כן? מה שתגיד לי? איך הגעתי לפה? Is that a shit smear on that mattress? Yup. Someone thought it would stop me from... So I was thinking, once Delta City's built, I'll have the first... How many times do I have to say it? No coins! בלי מטבעות.
בלי מטבעות. היא רוצה כסף אורגינל, היא לא רוצה מטבעות. היא צודקת, היא צודקת, היא צודקת. לך תסחוב עכשיו את כל המטבעות האלה, זה כבד. לך תסחוב את המטבעות, הכי טוב זה שטרות. מה? שטרות זה הכי טוב, מטבעות זה כבד. לך תעשה עכשיו מיליון מטבעות, זה טונה של מטבעות, אתה צריך מסעית. או, כמו שאצלנו, תראה מה זה. כמו שאצלנו בצפון, בדיוק אותו דבר. בצפון, בדרום, הנה, הלבנדות האלה. ראינו שהלבנדות האלה הן לא מחזיקות מעמד. אם אתה שם פה, אם אתה שם פצצה או משהו כזה, זה מפוצץ את כל הדבר הזה, מזיז אותה לעזאזל. או, פה יהיה קרב של בוס. אני מרגיש את זה. אני מרגיש את הקרב של הבוס. הנה, בבקשה. אלכס מרפי. You didn't even give me enough time to miss you. How'd you like my new empire? The most free society there is, where everyone is equal, as long as they have the money. A city full of thieves, drug dealers, and murderers. Is this what you hoped for? The old man's dead. There's no one stopping me from ending you. There is also no one left to finance you. Becker shut down Afterlife. Is that true? I think we can get back to that at a later time. Now, where's my lighter? Oh, there it is. After the incident at the mall, I had a duplicate made. That's neither here nor there. הג'וק, הוציאו לי את הג'וק, חביבי, זה כבר... Goodbye, RoboCop. זה כבר לא עובד. זה כבר לא עובד. Smoking kills. נכון. So, you finally took care of that, huh? We'll just have to do this the old-fashioned way. Gentlemen, I'll leave you to your work. Target acquired. אל תראה, סגרו את, את האפטר לייף הזה, אל תעשה שטויות. וואו. איך אני מנתק את הדברים האלה? מה קורה פה? מה קורה פה? יאללה, מה זה הדבר הזה? וואו, סאר. שרדתי בפוקס. שרדתי בפוקס. נו, מה שם, מי? או, חבר'ה. פה יהיה קרב רציני, זה 100%. פה יהיה קרב רציני, זה בטוח. לא צריך דאבל, לא צריך דאבל, השתגעת? Rick,
אין אחד מה זה. אה, זה סלו מושן. רגע. יש שם אחד עם מכונת עירייה. אוקיי. זה קשוח. זה היה קשוח. זה אני אקח, 5 מתוך 5, יופי. זה אני אקח למקר חירום עכשיו ייצוא. שיהיה לי הגנה. מכה ראשונה לתת להם מכת אש. רובוקופ has entered the construction site. I repeat, רובוקופ has entered the site. That wasn't part of the plan. Minor drawback. Cobra assault cannon operatives are getting into position. There's no way past that force. Cobra cannon? Now we're talking. Yes, sir. The best money can buy. Keep going, brave little man. Just a little further. כן, כן, אני שמעתי מה אתם אומרים. אתה מנסה להכניס אותי למלכודת, חכם גדול. יאללה, נו, בוא נכנס. אני נשאר פה למשהו. מי זה? איזה נשק יש להם, נבין. מה זה הנשק הזה שיש להם? מה זה הנשק הזה שיש להם? יאללה. פוצץ קירות, תראה מה זה. איפה הם? סלום אושן? הלאה, אחד הלך. עוד אחד הלך. שאלה הם באים בסוף, הם באים בסוף, אחי. זה סתם, הם באים בסוף, מה? לקחת אותם? Robocop has reached the snapper's nest. I don't get it. It's like he's reading our every move. Has your broadcast been compromised? No chance, sir. Our comms are secure. What are you going to do about this situation? We're sending our prime unit, Blitztruck, to get rid of him once and for all. I've heard that before. Make sure it turns out to be true. מה אתה לחוץ? מה אתה לחוץ? זה תביא. הוא מבלבל במוח יותר מדי הבחור.
כן, אבל פה רואים שהולך להיות כאיזה קטסטרופה עם הלחימה. פה הולך להיות ממש הרבה בלגן. זה אני אשאיר למקרה חירום. בטוח יהיה פה איזה רובוט גדול, איזה משהו כזה. מה זה הנשקים האלה שיש להם? בונה, זה קשה, הצלפים האלה פשוט מכל חור בהם. עכשיו צריך לשים לב פה על החבר'ה למעלה. אלה שבאים פה למטה זה פחות קריטי. כל הבא זה פה למעלה. הנה הצלפים הסריחים. הלכו הכדורים. מה עכשיו? אין כדורים. צריך לרדת למטה? או שצריך לרדת למטה עכשיו, או שצריך לחסל את כולם. צלף מסריח. זהו? יופי, צריך לרדת עכשיו. מצוין, זה אני אקח. למה עליתי לפה אז לבנתי? בשביל לחסל את הצלפים שהיו פה? יש לי עוד שדרוג אחד לעשות. קשוח. יש שדרוג אחד, אני אשים אותו פה, איפה? זה הסלואו מושן. הוא עושה לך את הסלואו מושן יותר זמן בטח או משהו כזה, זה סבבה. עכשיו הסלואו מושן ממש שנייה אחת. מאיפה הייתי יודעתי שזה זה? פה בתוך יהיה עוד צלפים. או שפה קרב עם איזה רובוט, אבל לא נראה לי, כי אם זה קרב עם איזה רובוט גדול, אם מסביב צריכים לעשות... או, מה זה?
טיל, זה טוב. זה קטלני, זה נגד לרובוטים הגדולים. שיהיו, ויהיו. יהיו, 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 בטוח יהיו. It's your problem. What do I pay you for? At this point, either get your robot... אתה יכול לפוצץ את הטילים האלה, את זה, נשקים האלה, איפה ידעתי? אם היה אפשר לעשות ככה שזה הופך להיות... שלך זה היה מצוין. כל מיני רימונים, כל מיני שטויות. עוד צלפים עסקים, עוד צלפים עסקים. בוא נו, מוריד אחוז שילינג. תראה כמה הם פה, מיליון. הם פה מיליון. הוא לא מת. מכונת קריה. צריך פה איזה נשק שזה... בקשה. פה יש אחד איפשהו. שתיים. הוא לא מת. יופי, עכשיו אני יכול להיות על החרטה סוף סוף. הם פה מלא, גם לא רואים אותם בחושך שם. בוא נעשה ככה. או. ככה רואים אותם פחות יותר טוב. וואו, כמה הם פה? מסיבי. נוגע בזה כבר, באמא שלך. ברגליים הכי טוב לראות בו. זהו?
תראה, זה לא נגמר, זה יהיה עוד מלא זמן, אני אומר לך דוגרי, וואו. זה כבר 32 דקות. כבר 32 דקות. ואני בטח צריך לעלות עד למעלה, עד לקומה האחרונה. הנה, סגרו את החרטה הזה גם. הנה, גמור בו למסכים האלה. רגע, חבר'ה. כמה אתם פה? וואו. באים עוד. מטורף. זה חמש שאי אפשר לעשות ככה שיש שלי. תראה כמה אדומים. תראה כמה אדומים שם. תראה כמה אדומים יש שם. כמה אדומים, מיליון שם פשוט. טילים. צלפים. אני יורה ככה, בטוח אני פוגע למישהו ברגליים. זה מוגזם. זה הצלפים. בעייתים. This is unreal. He's like the little engine that could. You better pray you got money in the bank. It's your last chance to make the payment or we part ways. Don't you worry your head about it. I've got this. Me. יש לי פה חיים, זה טוב. יש לי פה חיים, בזבזתי אותם אבל. Thank you.
לשיניים ולפוטין? חבל שאין איזה כוונת לייזר לנשק הזה, ככה שתדע פלוסים נוסף את האורן. לא, זה ממש בעייתי. הם פה מלא. תראה כמה באים. הלאה, בכת. איזה מוגזם, אוף. זה ממש מוגזם, אחי. תראה, פה שם איזה 30-40 בשקט. גם הצלף המסריח הזה. יופי, אחד הלך. עכשיו פשוט לאט לאט צריך לחסל אותו. להוריד לאט לאט. שכבה שכבה. יאללה, פה מלא. בסוף ידעתי שככה מוגזם. בסוף ידעתי שיהיה ככה מוגזם. אבל לא ככה. ציפיתי שיהיה מוגזם, אבל לא ברמה כזאת. תראה מה זה, 40 דקות אחי. הבניין הזה, זה יהיה נראה לי שתי פרקים. עוד מצליח לסגור את הבסטם. מה הם משכילים? לא עשיתי בסוף אחד. תקו אותם הכי טוב. זה סתם מוגזם, אני לא מבין למה הם עושים את כל הפעולות האלה, כאילו להראות כמה קשה להגיע אליו. מאיפה כל החיילים האלה, בוא נגיד ככה. פשוט... מי יורה? מאיפה כל החיילים האלה? זה כמות כזאת של חיילים שזה משהו מטורף. אני לא מבין מאיפה כל החיילים האלה באו. תראה כמה יש פה. זה לא אחד, שתיים, שלו. זה מאות. מאות על גבי מאות. מאיפה הוא הביא את כל החיילים? מי אלה בכלל שהם כל כך קשורים אליו? שהם עוזרים לו ונהרגים בשבילו? מה זה? למענו, כאילו. מה זה שטויות האלה? קצת בולשיט נראה לי. Is that so? Everyone stand down. What are you doing?
Why did you stop? That is not what I pay you for. Turns out you don't pay us at all. What? The money transfer didn't go through. We will settle this. Have your machines fight your battles for you. We don't work for free. No hard feelings, RoboCop, just business. I have bigger fish to fry. You ungrateful fucks! You closed the door on the most ambitious project in this goddamn city! Surrender, or there will be trouble. I still have an army that will fight no matter what. So, RoboCop, prepare to meet your demise! טוב מאוד, זה מזמן היה צריך לעשות את זה. Now there is trouble. This isn't over! זהו בקיצור עד לפה. Stay away! Stay the hell away! Dead or alive, you are coming with me. אני לא יודע אם זה הסוף או לא הסוף, יכול להיות שקרב בוס, יכול להיות, בוא נעשה את זה עד הסוף, בקיצור, אני לא יודע כמה זה נשאר עוד האמת. יכול להיות שזה כבר לקראת הסוף. אתה מבין? כאילו הוא תופס טוב אז נלחם איתו, בוס אחרון, זה, וזהו, לא רוצה שיש סרטון של שתי שנקות. עדיף זה יהיה אחד ארוך, של שעה או לא יודע כמה וזהו. ככה אתה רואה, אני רודף אחרי זה צ'יק צ'אק. הנה, עכשיו יכול להיות שקרב אחרון וזהו. You can't win this. Not while תראי כמה דם הוא איבד, הוא כבר צריך להתעלף, אי אפשר ככה. That's not even my real name. OCP gave me that identity. They knew evoking your past affects you. They wanted you emotional to better manipulate you. You keep sacrificing yourself, and that's admirable. But at some point, you have to ask yourself, for what? For the city that wants to witness your downfall. תראה כמה דם הוא איבד, שלוליות, שלוליות של דם. שלוליות של דם, הוא כבר צריך לאבד הכרה. Join me, together we can hold OCP accountable. Another empty promise. You hunt criminals down. Oh, let's make a stand against the biggest criminal of them all. It's time for you to stop obeying OCP. הוא לא שומע אותו מדבר מאחוריו. Start putting yourself first. Locking you up. כל החיישנים שיש לו כבר צריך לזהות שהוא מגדר מהצד ההוא. I am only human. Then why don't you die like one? כן, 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 סיבובים, רוגד בלט. חשבתי, בוס ענק או משהו כזה עכשיו. Is it done? כן. Is Wendell Antonowski dead? Met. What about the city? Everyone pulled through. We've got it under control, I think. We just got here moments before you. People are exhausted and trying to catch a little sleep, but I'm sure they would prefer catching up with you. I will keep that in mind. And Murphy, good job. Good job. Good job. מה עכשיו? דבר עם כולם? מה זה כל הסימני שאלה? זה. אני אעביר את זה, נראה לי. כל הדיבורים האלה... So it's true. נראה לי זה סתם. עוד לא נגמר?
like a hurricane came through. Stay alert. אך, שלי, אני גם משחק לא רוצה להיגמר, זהו, חיסלתי אותו, יאללה, ידעתי שקרב עם הרובוט הגדול הזה, ידעתי שקרב עם הרובוט הפאקינג גדול הזה, טוב, זה אחר כך, נתראה, ויאללה ביי.